עכשיו. אל ישראל, אל ישראל, ישראל זאת הנבחרת, את כולם תמיד שוברת, למונדיאל שוב לא הגענו, כי כולם שונאים אותנו, למשל את ארגנטינה, יש קרים עם פלסטינה, להולנד מסיבה, הם סטלנים, ודרום אפריקה שונאים את הלבנים, בכל העולם יודעים, צריך לשנוא את היהודים, מדינת ישראל בנבדל, הפכו אותנו אל הספסל, ממש אין קשר לדגל, אתם תזבל, זה לא פוליטי, זה כדורגל רע, אתם לא רמה, אתם לא רמה, אתם לא רמה. אל ישראל, אל ישראל. בגרמניה יש עוד נאצים, וצרפת הם סוג של ארסים. ביוון מזמן נכנסנו לחובות, ישראלים גונבים שם גבות, שונאים אותנו גם בארצות הברית, כי כולם שם ויזה לא חוקית, ביפן וסין הם סברוגז, השתגעו מרוב האורז, כולם יודעים צריך לשנוא את היהודים, מדינת ישראל בנבדל, הפכו אותנו אל הספסל, ממש אין קשר לדגל, אתם סתם זבל, זה לא פוליטי, זה כדורגל רע, אתם לא רמה, אתם לא רמה, אתם לא רמה.